אוקיי, אז אנחנו עכשיו מתחילים את הסרטון. סיור בקם. שיהיה לנו זיכרון לעוד שנים קדימה. בוא נתחיל. אוקיי. כניסה לקם. בבית הזה היינו בתחילת המחנה. אתה לא יכול לנסוע מהר. כאן זה הבית של ארי. יאו, ארי! יאו, זוכר את ארי! בביתה. בוא נפנה לכיוון המגורי קצינים. פה יש מגרשי בייסבול. פה מעיין ושימן היו בתחילת הקאם. ואז הם עברו לקרוון שהיה פה ולקחו אותו. פה רונית התעקשה בי עם האוטו שלה. עכשיו פה תעצור בצומת, בואו נראה שאני רוצה לראות את הזה. איפה היינו? פה, זה הבית של חיים והטנדר שלו, היינו בביתן הזה. בואו נפנה, כאן זה הטים, אם אתה זוכר, T9 זה מולנו. יאו, איזה חוויה. יאו, אני נזכר עכשיו להכל. הנה הבתים הנחמדים. עוד מעט זה הבית של המפלצת, איך קוראים לה? לא, איך? נראה לי שזה פה. של הקנטין, איך קוראים לה? בתיה. כאן זה האגם. נעצור בסיום ליד האגם שנוכל לצלם אותו כמו שצריך. נעצור גם למעלה עוד מעט, אבל פה יש את הדבר הזה, הופ! זה האגם שלנו, יאו, עכשיו זה האגם, זוכר שחתרנו? יאו, אני זוכר שחתרנו מקצה לקצה, יאו! זה כבר זיכרונות, כן! פה זה קובי, זה הקוואדים, זה נקרא B19, זה B18 ואז זה B17. הנה גונן, הנה גונן! זוכר את גונן! יאו! כמה זמן דיברתי איתו, יאו! זה הקואני. מי זה, מי חושף אותנו? עמי חי. יאו, עמי חי! מה זה, ישבנו איתו על הלילה לפני שבוע בערך. עמי חי! לא רואה, יאללה. פה זה האוגי שהיינו צריכים לקרות. עכשיו הוא ניסה לכיוון. זה של הבנים. יאו, תראה את האגם. האמת, שוט יפה של האגם. בואו, זה נראה טוב המצלמה. בואו, זה מלא ביתנים קטנים. שלא תיתן. הבן, אתה נוהג אלימות. עושה לנו זה בדרך. די. אתה מכיר את הנוער? אוף, פנטה. היי, ווקי, יואו, זוכר שאנו ווקים? יש לנו פה ווקי. שייסה. הנה האגם שלנו. הנה האגם. רגע, אתה יכול לעצור קצת? בוא נראה, זה הסירות שנסענו בהן, והטרמפולינה שעושה לכולם צרות ובלגנים. יש פה פוקוס? אין פה פוקוס. יא. בבריכה, הנה. זאת הבריכה שנכון לכרגע, לא הייתי בה אף פעם. מה? כן. דברים שלא ידעתם על נאורי. פה זה הפילד שלהם. זה הראנץ'. פה גרים מפלצות ואנשים טובים. ביחד. ההרמוניה. שלא דיבר לכם לנו. אנחנו כמו מצלמות של גוגל כזה עכשיו, שצריכו לבוא בכל ה... שם נתקעתי בגלל מישהו פעם עם הטנדר האדום, שאנחנו לא יודעת נעבור לאדום, אני אצלם לכם אותו. זה המגרשים. הנה אינפרמרי. זה בלוני גז ענקי. זה הבית של יהושע שלא מחייך. אני רוצה שגם נצלם אנשים שאנחנו נרצה לזכור. חובה. לא GST,
זוכר את המספר. ומקסיקנוס! פר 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 וזה, אני לא זוכר את השם שלו. פדרו. פדרו. הנה, איך הם מסחקים, חמדים. ויש לנו פה עוד מגרשים. או, ואת זה נוציא להבין. אופה, וואי, זה מתשעות. תראה מה זה. יש לך פה את החדר אוכל. גם לא תראה את הקנטין. אחרי האדום תראה את הקנטין. זה אדום. יואו, אדום! לא, אין צורך. צורך במידה. הנה גונן. חדר אוכל. גונן! תתעלם. יאללה. איזה יופי. So, hey, we talking English. עצור. תעת, אז אוקיי. We doing a video. Say hi. Hi. We're gonna see this dance in 5 years. It's gonna be weird. שהרבנו, וואי. את השטח הזה ניקיתי הבוקר. כמו ידיי. עם גראברי. מכינים פה את הזר על העגלה, על השפיץ שלה. יום, יום! אנחנו מכינים מקום. בזהירות פה, יש לך עגלה, תשכח. זה הבייסבד. זה החדר אוכל. אנחנו מכינים האוכל עכשיו. צ'ו צ'ו! צ'ו צ'ו! זה הקנטין. פה זה הלייברי. תיזהר, יש לך את האגן. צריך לזכור את הפינה. No, sorry, we told you. אמריקאים יש להם בעיה, שתי בעיות. אחד זיכרון ואחד מוח. שניהם חסר. פה זה יחד, פה זה הכל היו. היו. פה יש לנו את הגזיבויים. את זה ניקיתי הבוקר. יופי, סדום, רואים אנשים שמכירים, יופי. נזכר להם עוד כמה שנים. זה עמיחי, שעכשיו עושה לנו את הדרך, ועושה פוזר. לא שומעים את המנוע! אותך לחיים! סרטון. למה? שאני אזכור את הכיף. לעוד שנים. לעוד שנים. בינתיים 8 דקות ואתה מזוז לנו את הזמן. כן. 10 שנים קדימה, עדיין זה יהיה שם. כזה מי זה המטומטם שמפריע להם. הוואנים האלה, נהגנו פעם על הוואנים האלה, נווה, אתה זוכר? אה, סף. שזה לא חוקי בארץ בשיט? זה כן, בדקתי. לנו זה לא חוקי. רוצה להשאיר את בקיח? עשו לא יודע ב-8, אבל משקל חוקי. אסור, זה כבד מדי! זה לא, בדקתי את המשקל. בסדר. נווה לא יודע לספור. זה הארדרום. מה אתה אומר? גרס קמפוס. שם זה הוורהאוס, אולי נעבור שם עוד פעם. אוקיי, כאן יש לנו ביתן יחד בנות, סופר סיטי. פה זה הגרס האיקסי. מדריד שלנו מתקרב עם מצלמה עכשיו לבריכה, אבל אני אעשה כאילו אני לא מצלם. זה לא נראה כאילו אני לא מצלם. ואנחנו יורדים במהירות. נווה, זריז. זריז, אנחנו לא רוצים להתעכב יותר מדי. כאן יש לנו את כל הזה. אתה צריך לפנות. מהר, אל תתעכב, סם. מהר, אני מרגיש כאילו סותן. הנה עוד אחד שדע את השם שלי, אני לא יודע מי זאת. רק לפרוטוקול.
אבל כל עוד היא טינג'רית שדעת את השם שלי, אני בסדר עם זה. משם, משם, משם. בואו לעצור עם הגז שלא ניתקע לנו פה. כן. לא, תוך כדי הסרטון. שומר את כל התקיעה. ממשיכים לנסוע. זה המים שהיינו מביאים להם. גם המים הם שותים. וואי, פאוורי, זוכר את החרא הזה? אין את זה בארץ. זה באמת. גרס אקסי. נראה את הכיוון האגם בנות? I think so, yeah. אם נראה שיש בנות, אז זה מתרחק. בואו נעשה סיבוב בתוך זה קודם. זה עכשיו אנחנו נוסעים לביקורי קצינות. בואו נראה מה יש לנו פה. בואו נתחיל לחוב לי הכתף. ואופ, אופ. זה מולנו הבית של אופר. ופה גם זה היציאה כשאם עושים את הסיבוב בתוך היער עם האופניים, יש שביל כזה, אז יוצאים מפה, זו הנקודה שיוצאים ממנה. עכשיו כניסה כזאתי. פה יש טענתי. נווה שטין פה, נווה שטין פה. תקפו אותנו קצת, כי פה זה משעבן כבר. אנחנו מבחינתנו בקלר וור. אז נווה עם הכתובים, אני עם הכחולים, אנחנו הולכים לנצח. אנחנו מנצחים. אנחנו נראות כמה שנים להגיד, איזה דורי צדק, ואנחנו ניצחנו בסוף, אוקיי? ואנחנו נמשיכים בסיור שלנו. פה זה הבית של ליה. אם אתה זוכר את דפנה ואסתר וזה ושרה, תזמירו עוד לפה הרבה. כי זה התינוקת שלה, יש לה איזה 700 תינוקות לאישה הזאת. היא לא עצרה ב-1, 2, 3. עכשיו אנחנו קונים עם מינה. נווה שכח נגיד לפנות. זה עכשיו ניסה לכיוון האגם. בוא נראה שאין בלאגנים. כאילו מאוד הגיוני שיהיה. אבל בידי לך עכשיו רוורס עגלה, אתה רוצה שאני אעשה אותו? אתה רוצה לנסוע? שירות הישורים שלי. אה, לא, פנוי. נראה לי. לפעמים אבל זה משפיע, כן, לפעמים זה מפתיע. אוקיי, בוא ניסה כאילו דוח ישר, אני לא רוצה לעשות את המצלבה לכיוון המים. אבל סע, סע מהר הם מגיעות. איזה פחד. איזה צעקות נשיות יצאו לנו. אמרתי לך שיש? תמיד יש. בסדר, אבל הם לא עושים כלום. עכשיו... בואו נראה. עכשיו זה די קשה. הרברס. אני מקווה שתצליח. ולפה. יופי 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 מי לעצור, מי לעצור, סע. עכשיו תיסע על הוורהאוס ואז תפנה ימינה. לא רוצה לדבר, השם ירחם. שמירת העיניים. המצלמה רועדת לי. אנחנו כבר ב-13 דקות. כן, הטלפון שלי. ישאיר אותו בלילה או משהו. אין לנו... וואו. אין הרשים מתוך הכלי הזה. ג'ונטי. אני ואני, וואו! תגיע בעגלה. פה זה הדיי קאמפ, אנחנו עוד נעבור לאדום. ארטרום. סמייל, סמייל, כמאן. אוקיי, סמולה. זה הווירהאוס, הרבה זיכרונות בווירהאוס, הרבה זיכרונות. שם יש את האוטבק, ועכשיו אנחנו נוסעים. בשביל ההיקפי, אם אתה זוכר. זה המבנה שלא עובד. זה הדיי קאמפ. נראה אייל, זה יהיה מגניב. שמש גם, זה כניסות ליער. מאוד יפה.
יוצאים בלילה בקושי. לא, אני אגיד פה. ביום? פה? פעם בתקרת הקאמפ ראינו, היה שלושה איילים דוהרים בתוך השטח של הבנות, ממש רצו לכיוון האגם, היה מגניב. בוא, חכה, תהיית פה? בוא נראה אם יש לנו מעבר מפה. לא, אנחנו לא יכולים לעבור. לא נורא, אז אולי השביל הזה פשוט ימחק לנו מהחלומות. מה זה יכול? אה, לא, אוקיי, לא, תעלה, אני רוצה לצלם את המכוניות. את ה... כן, את הרכב הכחול. שכבר עכשיו בשבילנו זיכרונות שכבר הספקנו לשכוח. הרבנו, סימה. שווה. איזה יופי. זה הג'ון דיר של גונן שהוא הרס לפני כמה ימים, תוך כדי שאני נהגתי עליו. נגמר לו השמן, נגמר לו, כן. נגמר לו שמן מנוע. מסתבר שבלי שמן מנוע, הרכב לא יכול לסתור. מסתבר שאתה... עכשיו אולי צריכים להם חשמלי, אבל... כן. אוקיי, עכשיו תעצור רגע, אני ארוץ רגע לאוטו. תעלה, תעלה קצת. וזה הטנדר הכחול. אני כבר עכשיו שכחתי אותו, נצלם אותו מבפנים. השתמשנו בו בהתחלה. התחילת הקמפ, אבל עד שגונן שרף לו את הגיר. לגודל יש כישרון להרוס מכוניות. איזה מגניב. וזהו פה. סחבנו איתו הרבה דברים, הייתי נהג מאוד מוצלח עליו. אני חוזר לנווה. שם יש את קו, וזה המסעית של קו. זוכר את קו שהוא היה רע אלינו כל הזמן? וזה הצעצוע שהוא קנה לו מזמן. בטח בזמן שעומד הסרטון הזה הוא כבר נהרס, אבל בסדר. בסדר! במגרשים. אני חושב שניסע ל-IDF וניכנס עוד פעם מהכניסה הראשית. פה זה הרופס. פקד, תהיה קצת. אני רוצה... שם אני יורה בחץ וקשת. אני לא יודע אם רואים את זה, אבל שם אני יורה בחץ וקשת. מאוד מוצלח, מאוד מוכשר. זה הג'יפ של המקסיקני. תעצור עוד פעם ליד זה. זה הביטן של המקסיקני, זה המרפאה מאחורה. זה החבר'ה שלנו, כאילו. שירותי... חכה, עצור! הטנדר אדו. הטנדר אדו. זה האוטו. יאו! הכל היה פה, הכל היה פה רדיו, היה פה זה, היה פה זה. אחלה מנצ'ים. תענוג. כפר עליו. אוטו מאוד חמוד, מאוד מתוק. עשיתי בו הרבה. עוד קצת, שנייה. חכה, זה אוטו גדול! קוואסאקי. אנחנו נראה אותו. כן, הפסיכופת. היום הוא יושב על העץ. זה הבוישול. אני מתלבט. תראה את הבנק שלנו. אה? זה הבנק שלה, אוי נכון. תעשה רוורס בינתיים. הנה גיורא. הבנק שלנו. סבלה. זאת המיטה שלי. על הכביסה שלא פרקתי. הנה כפה על השירותים. המקלחת שלי. ככה. מה אתה עושה? סרטון שנזכור את הכיף. קונן. בוא'נה, אתה הכוכב של הסרטון, אתה מופיע בו בערך. בכל... כל חמש דקות רואים אותך. הנה, גרבר. נאכל 19 דקות כבר, 19:50. נווה, ממשיכים, נווה! נווה, מהר, תחליט, של המילוך, של המילוך! סע, סע, סע! נסע לשם. פה זה הלונדרי.
זה IDF, אנחנו לא נרד למטה. אבל יש שם פיינטבול ומשפנים. כן. הנה עמי חי עוד פעם. חכה, תאי צד, אני רוצה לראות את זה. יש לנו פה המתקנים של IDF, נראינו פה בפיינטבול, קדם עוד צד. אבל למה שתדר, סעם. עמי חי, מכה שנית. דרוס טוב, אני רוצה לראות את זה. שלא אני איך הייתי דורס פה אנשים. מה, יקוסי? זה הפביליון? פביליון. רואים משהו? בנה, כן. אני חדאי להשוויץ, די. אתה רוצה לעלות? אוקיי, אז תמשיך וסע. בזלת עונה וזה חצי דקה, 50 שניות בקלות, ככה. זה גם IDF. עכשיו זה הבית של קו. עם הדראם וכל הזה. כבר חזרנו בכניסה של הקמפה ואנחנו ניכנס שוב להראות עוד כמה מקומות שפספסנו. הנה המיניבוס שלי. המיניבוס של נווה. לי אין מיניבוס על שמי, אבל נהגתי על חצי מהם בערך. שם זה האופיס, אל תיסע לאופיס, לא צריך, מיותר. נכנסים שוב. סע, אני רוצה לראות את הפביליון ואת הרחוב ההוא. אנחנו נסיים במרפאה לפי דעתי. אולי מהמרפאה... ירדנו לקנטין. אז במרפאה נעשה כזה סיכום. נדבר על מה ראינו היום. כאן הקבוצה שלנו הפסידה הרבה משחקים וניצחה כמה. זה סבבה. פה יש אמריקאים שחושבים שזה מגניב להיות ערומים. אבל לא מבינים שבכלל אמריקאיות רוצות ישראלים. התמימות הזאת. זה הבויז שול. שול אומר בית כנסת. איזה יופי. הנה דגל וקנין, תראו. זו בדיחה מרושעת, אבל נראה כמו דגל וקנין. לא נראה לי שאתה נזכור מן הדגל וקנין. בואו עשינו שלום. הנה נדה וזה ופייסל. וזהו, מגרשים. ותמשיך ישר ונפנה. עוד צד. כן, בוא תעצור פה, בוא נעשה פה סיכום. כן, אז מה היינו היום? היינו פה בכל הכיף, הסתובבנו, ראינו, חווינו. היה כיף, חבל ככה זה בעצם, זה המקום, ככה זה נראה. אני חושב שזה יהפוך לנו את זה, אבל מקווה שלא. מאוד כיף פה, שמח לנו. ושהכתומים ינצחו. רק כחולים, אוהבים אתכם. יאללה, ביי בינתיים. הרביעי לאוגוסט 2021, אוהבים אתכם.